carry your smile in my heart. For times when my life seems so low, it would make me believe what tomorrow could bring, when today doesn't really know. אבל מאוד אינטליגנטית. לטעם טוב בדברים והיא אוהבת להתפנק. מה, דברים חיוביים? היא מיוחדת, היא מקסימה, היא יפה. היא נחנחית כזאת. שהיא תמיד יכולה למצוא מכנה משותף לכל אחד. יש בחורות שכשהן עצבניות עושות סרטים. כשדפני עצבנית, הסרטים שהיא עושה הם סרטים מימים. עיתונות זה מקצוע כזה של נשים מאוד קשים ומרים. ודפני האנטיתזה של זה. אבל השתלטנית קצת. אני אוהבת אותה בגלל שהיא מצחיקה, ואני אוהבת אותה בגלל שהיא לא סרפן. חכמה, יפה. בחורה שקטה, צלומה. בוהה, רזה. היא בחורה יפהפייה. אהבתי את המשקפיים שלה. מתאימה מאוד למורה. שאם היא הייתה בקטע של בנות, הייתי פשוט הולכת עליה בעצמי. חוק של ברדלס. היא מותק, היא אינטליגנטית, היא טובת לב. Beautiful girl. מאורגנת מאוד. אדם נחמד. דפני, אצילת נפש, נסיכה. It was very nice character. היא הרבה יותר רגישה ופגיעה ממה שהיא משדרת. מניפולטיבית מאוד. מופרט ומצחיקה מאוד. אי אפשר לרמוס את האליצות שלה. תרשמנו שהיא בת אצולה, ואנחנו לא יודעים מה היא למעשה מוצאת במורה. מבינים ישר, ולא כולם. רגיש, ציניקן. טיל קצר, אנגלופין. ילד. מאוד מאוד מיסטורי. הוא מתחבא מאחורי משקפיים כאלה, אבות מאוד. פשוט משקפיים כאלה, עגולות, שחורות. He is a very good looking man. הוא מצחיק, נדיב. יש לו לב מאוד טוב. בחור חמוד, נחמד, עדין נפש. הוא מצחיק מאוד. יש לו קריזות. בחור עצבני, כן. פעם בחור טוב, פעם בחורה. ג'ינג'י, אבל אתה צודן הרבה. אני חושבת שלוקח זמן מה שמתרשמים ממנו. מורן הוא מאוד נחמד ומצחיק. יש לו המון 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 קסם. ורקדן מעולה. ג'ינג'י, רזה, עם חיוך. נראה קצת שונה. גבוה, רזה, מאצ'ו לא. מוריס הוא קודם כל האיש הכי מצחיק שאני מכיר. מאוד מצחיק. מפתיע. הוא מביע רגשות. יצירתי מאוד. שימשיך להיות משהו היום. הוא האדם הראשון שדרכו הבנתי מה זה אהבה ללא תנאי. הייתי אומרת מגניב, כי אנחנו תמיד קוראים לו את אדם מגניב. מה מלא? בשל החתונה. מי יודע מדוע ולמה לובש את הזברה פיג'מה. קודם כל הם נראים חיצונית בסדר, הם באותו גובה. נראה לי שהם מאוד דומים. נראים נהדר. אפשר להגיד זה כמו איזה פרק בסיינפלד, שהיא התאום הנשי שלו. יש להם הרבה מין המשותף. כן, נראים אותו דבר. בוני וקלייד, מיקי ומלורי. יש להם תכונות שדי מזכירות. יש להם אותו הומור. והם גם באותו מקצוע. אתם מעין תאומים. מעניין להם ביחד, מצחיק להם ביחד, טעים להם ביחד. זה מה שהופך את שניהם באמת למאוד מתאימים ביחד. אני חושב שהם פשוט אוהבים פחות או יותר את אותם תחומים. משהו מאוד דומה במימיקה, בתנועה שלהם. שילוב כזה של אצל שניהם, של כזה עומק כלילות. מאז שהוא הכיר את דפני, הוא פורח. אני ישן יותר טוב בלילה כשאני יודע שמוריס בידיים של דפני. גם מעט מאוד אנשים מבינים את מוריס ודפני. דפני ומוריס הם שני אנשים עם משקפיים שלשניהם אין סיבה להוריד אותם. תסתכלי על המשקפיים שלהם, זה אומר הכל.
זה הסיפור. בראשון לאוקטובר. וואלה, הם יכולים להתחלט עוד מיליון פעם עד אז. אני לא חוזה עתידות. מורן יהיה עורך סופרו של המוסף של הארץ, ודפני תהיה עורך את התונה הארץ. I hope they will be happy in 10 years time. שידעו להיות מאוד צינים ומצחיקים. אני יודעת, הסתובבו בשדרה עם כלב וילד. שני כלבים לפחות. חמוס. ועוד איזה שני דגים. אני רוצה נינים מדפניה לבימוס. אני לי מצידה לא תסתדר גם עם השני ילד וחצי שיהיו עד אז. הייתי רוצה לראות עוד נכדים, כמו כל סאב. לקחת את הדברים באיזי. ושלא תתרגש מכל דבר שהוא אומר או עושה. שתגדל אותו בנחת. ולהגיד כן גם כשהוא רוצה להגיד לא, ולסבול בשקט. לקבל על כל משהו חדש בחיוך. ולא לצרוח אחד על השני שמתעזבנים קצת. אני חושב שהעצה שלי בשבילם תהיה לא כל כך להקשיב לעצות של אחרים. I can see clearly now the rain is gone. אני מאחל להם את הכל מה שהם מאחלים לעצמם. הרבה הצלחה. שיהיו להם חיים נפלאים ביחד. כמעיין המתגבר. וישמרו אחד על השני, ואני בטוח שיהיה כך. שאני מקווה שיהיה להם זוגיות טובה לשנים רבות מאוד קדימה. שזה יהיה המשך השושלת. נצח. שיגדלו משפחה יפה. הרבה הרבה אושר באלף. אהבה שתמשיך לגדול. שיהיו חברים טובים, חברות זה הדבר הכי טוב. אני מאחלת להם את הכי טוב שיש. שיהיו לך חיים מאוד מעניינים איתו, זה בטוח. אתה יודע, זוגיות מאושרת, כמו שאומרים. והרבה בריאות, ועם היתר יסתדרו. ורק שיהיה מלא מזל טוב ומלא בהצלחה. אז באמת מזל טוב, לא, זה הכל בצחוק. אני מאחלת להם שהם יהיו מאושרים ביחד. לפנק אחד את השני, להחזיק אחד את השני, ללטף אחד את השני. פחות עבודה, יותר כיף. שהבית שלכם יהיה ריק ממסכות ומשפי ונטולין. ואינלציות, ומלא אהבה. אני חושב שאתם מקסימים. אני אוהבת אתכם.